בפרק הקודם. מפחד לראות את זה בפרק, וואו. אני לא הולך לשחק עם הקבוצה הזאת, אין סיכוי בעולם שאני אצליח לשחק איתה. אבל בוא נעשה ככה, אם אתם אוהבים את הסדרה הזאת ואתם באמת רוצים שאני אשחק עם הקבוצה הזאת שבוע הבא, בוא נגיע ל-2500 לייקים, ושבוע הבא אני הולך לשחק עם הקבוצה הזאת. אני מקווה מאוד שכיף לכם ואתם צוחקים, למה אני קצת פחות היום, בדרך כלל אני אוהב אתכם מאוד. פעם אני לא מבין למה עשיתם כל כך הרבה לייקים, לא האמנתי שתגיעו ל-2500 לייקים בשביל שאני אשחק עם הקבוצה הראשונה של תחילת השנה בפוט צ'מפיונס. אני הולך לסבול היום, אבל אני הבטחתי וזה מה שחשוב. אני מקווה שאתם אוהבים את התוכן, ואם אתם אוהבים את התוכן זה הזמן לתת בלייק, להירשם לערוץ אם לא נרשמתם בטעות, פיל את הפעמון. יואו, מה זה? למה כזה יקר? ושוב תודה רבה לאוהד על זה שהוא זורם ואני לוקח לו כסף המשתמש. אוהד, סליחה אחי. אתה יודע, אני באמת אוהב אותך, אתה בן אדם זהב לפעמים. כי מי שלא ראה את הקבוצה... אז הוא תכף יראה אותה. וואה, סיסוקו, איזה רוע לב. איפה הימים שהיית עולה ימבה? ולשחקן הבא, אני רק רואה אותם, אני מקבל צמרמורת בכל הגוף. פעם היו שווים מיליון קוינס. בוא נראה כמה סלח באמת שווה, יואו. למה אתה כזה יקר אח שלי? כן, 55,000. ניקח את זה. ראשפורד. ראשפורד 10,000. טירוף. שחקן הבא, לוקאס מורה. נכון, אתה לא יקר? טוב, סוף, שחקן זול. 200. נראה לי אני מתחיל להזיע. וואו. אני לא יודע איך אני אעצור את השחקנים שיש שם ממנולס. הולך להיות תעלומה גדולה מאוד, אבל אני אוהב אתגרים. כיף לי עכשיו. אתם מטורפים. אתם יותר מטורפים ממני בוודאות. 1,000,000%. אני בן מטורף. טוב, סליחה, אני יותר מטורף ממכם. אם חסכתי פה 4,000 בשביל להביא אותו, בסוף שנה, באוגוסט, אז אני ניצחתי אתכם, סליחה. בכלל יש אותו. 8 hours later. אז כמו הפרק הקודם, הולך להיות לי פה סופר סאב. אם אני חושב על מי אני יכול להביא פה, אני מתלבט בין רונלדו, אמבפה, מסי, אולי פלה. יאללה, אני הולך על קריסטיאנו רונלדו. חוק הוא כזה, אם אני לא מוביל במחצית אני יכול להכניס אותו, אם אני מוביל אני לא יכול להכניס אותו. באלוהים אני רואה את זה, אבל אני לא מאמין שאני הולך לעשות את זה. אם אתם יכולים לרדת עכשיו למטה, לפנק בלייק, זה בחינם, זה מראה את התמיכה שלכם. יש לנו משחק ראשון, משחק ראשון וחשוב מאוד. סבבה, ניקח את זה, יופי, טוב לי. נראה לי כדור גדול, איי איי איי, איזה יופי, אני מת, איזה טיקי טקה, שים גול. לחצתי חזק באמא שלי, איזה חלש. מי זה, סיסוקו? טירוף. תראו איזה ביתה יצא לו, טירוף. וזה ה-2-0. חשוב. ראשפורד. ראשפורד עם השלישי. ועדיין אין לנו פה רייג' קוויט. 4 כבר. דקה 24. אני אעצור את המשחק, לפעמים זה עובד, לפעמים יוצאים. יש! והוא פורש. מקווה מאוד לעוד שחקן כזה, הלוואי. זה מתנה, באמת מתנה השחקנים האלה. טוב, אין פה מתנה. אין פה מתנה בכלל, וואו. לוקאס מורה! איי איי איי. הגאולה זה טוב, ה-87 שתדעו. יואו! ראשפורד! הייתי בטוח שזה גול בחיי. סלח? לרחוק. שלחתי לו את הקבוצה, בוא נראה את התגובה שלו. לא, קח סכין, תחוף לי אותו בתחת, זה לא מעניין, מה אתה... למה סתם? יאללה יאללה בחיין, אוגוסט. רונלדו יש אשתו! כמעט. יאללה עוד צד להיכנס, עוד טיפה. זה הגול חבר'ה, אני מריח. אני מריח גולים. איזה יופי. אני מת, זהו, חלאס. איזה יופי. די, זה לא הגיוני.
סלח, תודה רבה. תודה רבה. חשוב. לא, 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 לא. קיקוף. זה יופי. לך רונלדו, אתה מגיע? יש! לטס גו! לא, זה לא פאול. נראה לך. בראבו ילד, יאללה 3-1. עברנו גם את המשחק השני בהצלחה, חשוב מאוד. EA בטענה שהוסיפו שרתים ורק עולה לי אמס. מי שלא יודע כמה שיותר גבוה זה לא טוב. שתי בלמים מושלים, אז וואלה זה אומר משהו על השחקן. למרות שהקבוצה שלו באמת הרבה יותר טובה משלי, בהרבה. יכול להיות שיש פה קצת שפת דיבור של השחקן שאני רואה את הכימסטרי סטייל הרבה נכונים שהוא שם. לטס גו, ראשפורד! לא זכרתי שאתה יודע לבעוט. יופי של כדור. לך, לוקאס, לך. 2? כן! כן, ילד! בראבו, ראשפורד. ראשפורד? אימאלה. בא לי להכניס אותו להרכב שלי. אשפורד עם עוד אחד, וזה כבר רביעי. בוא נעשות את התרגיל שעשינו לראשון, נעצור ונראה אולי הוא יצא, אני לא מאמין שהוא יצא. כן, הוא יצא. תרגיל טוב! 3-0! אני מת! אוקיי. לא קבוצה מהטובות, יש לו הגנה מאוד טובה, מאוד מאוד טובה. אבל... כל השאר הם בעצם חצי קלאץ'. ובוא נקווה לעבור גם אותו. אשפורד. וואו, כמעט. אני מת. אני מת. איזה גול גדול. ניסיתי להקפיץ מעליו בראשון, ואיכשהו זה הגיע לראשפורד, וראשפורד הקפיץ מעליו, אנחנו ניקח את זה, לא נתלונן. וואו, אם זה היה נכנס. יופי. עבור אותו, ציין לי את זה בבקשה, ידעתי שהוא לא יסיים את זה. זה השני? כן, בראבו ילד. 2-0, דקה 18, וואו. ענק, 3-0. אין, הם רואים את הקבוצה, הם לא יוצאים, הם חושבים שלא יודע מה. אני בהלם, חשבתי זה גול. כן, לא, אני בגלל. בוא נעצור, אולי הוא יצא. בוא, נכון. כן, קיקוף גדול. הוא לא יודע לחטוף. לא, אני מת. אני מת, זהו. אם עכשיו הוא לא יוצא, הוא לא יוצא בחיים. בא לי להגיד לו, והוא פורש! גולאסו. כן, תחזור בדיוק אליו. איזה מגעיל אני. והוא פורש. תן לו אותו בסיום. 7-3. חברים, כל מי שהגיע עד לפה שירשום אשטג. תנו לחשוב על משהו מעניין. אשטג ראשונה, כי זאת הקבוצה הראשונה בעצם ששחקתי את הפוט צ'מפיונס. אוהב אתכם מאוד, חברים.